משיח בן יוסף, זה יוסף, יוסף הוא נקרא מרכבה למידת היסוד. מה זה מידת היסוד? בדרך כלל, בכל הספרים אנחנו רואים תמיד שמידת היסוד מתקשרת עם העניין של תיקון הברית. תיקון התאווה הידועה, המלחמה שיש לנו בעולם הזה בתאווה הידועה. אבל בצורה יותר רחבה, למעשה, העניין של המלחמה בתאווה הידועה, זה למעשה המסירות נפש והמאמץ והעבודה שאנחנו צריכים לגלות בעולם. זאת אומרת, כל דבר שאדם רוצה לעשות בעולם שלנו, הוא חייב להתאמץ. מכיוון שיש מציאות של יצר רע בעולם, והיצר רע לא מקל עלינו, לכן אין דבר שאנחנו לא צריכים להתאמץ כנגדו. גם בגשמיות, כי גם הגשמיות היא בעצם השלכה של הרוחניות. אבל כל שכן שזה ברוחניות. זאת אומרת, אם לאדם יש מידת הכעס, אז כדי ללחם עם זה, אז זה לא קל. אדם יש לו מלחמה כנגד מידת הכעס. יש מצווה בתורה, זה אחד מהתרי"ג מצוות, זה לא מעלה בחסידות. שמירת עיניים זה לא מעלה בחסידות. זה מצווה מהתורה, ולא תתור, אחרי לבבכם ואחרי עיניכם. אבל כולנו יודעים כמה זה קשה, השמירת עיניים. זה כמו שמישהו הולכים ברחוב, מישהו בא ומרים לנו את הראש ופותח לנו את העיניים, כן רוצים, לא רוצים. זה מלחמה. בוודאי שכדי להשתדל לתקן את עצמנו, אנחנו צריכים עבודה, אנחנו צריכים מסירות נפש. אי אפשר בלי עבודה ובלי מסירות נפש להתקדם בעולם. באמת, זה מושלך גם זה בא לידי ביטוי גם בגשמיות. גם בגשמיות, אדם רוצה לפתוח עסק, הוא צריך לעבוד קשה. כל דבר שאדם רוצה לעשות בעולם, זה עבודה. יוסף הוא שורש העבודה, הוא שורש המסירות נפש. מה הכוונה שיוסף הוא שורש המסירות נפש? באמת, אנחנו לא יכולים לעשות שום דבר. בלי סייעתא דשמיא אנחנו לא יכולים שום דבר. הצדיקים בעבודתם ממשיכים לנו את הסייעתא דשמיא. זה מה שרבנו ארי מאוד מעריך בנקודה הזאת. המדרש אומר, מדרש רבה שיר השירים אומר, 250 שנה לא היה יהודי שפגם עם גויה, 250 שנה. עד מתי? עד הסיפור של בנות מואב ובנות מדיין, שהיה ערב הכניסה לארץ ישראל. זה היה כמה חודשים שנכנסו. זה 250 שנה. מירידת יעקב למצרים, עד שהם יצאו, זה 210 שנה, ועוד 40 שנה במדבר, עם שלם, ובפרט שהיו עם של עבדים, ובאיזה מקום, אחד המקומות הכי טמאים בעולם, מצרים הייתה, זה מאוד מאוד לא טבעי שלא יהיה שום כישלון. אומר המדרש, כל זה בא מכוח יוסף הצדיק. יוסף בעצם שמר על עם ישראל 250 שנה בנקודה הזאת. אז לכן, השורש של המסירות נפש, שיהיה לנו כוח להילחם כנגד העץ הרע, השורש שלו זה יוסף הצדיק. זה עד ביאת משיח צדקנו, אנחנו מקבלים כוח. כמובן שבמשך הדורות היו עוד צדיקים שעשו מסירות נפש גדולה מאוד בנקודה הזאת, ומהמסירות נפש שלהם, יש לנו את הכוח להילחם. אחרת אין לנו כוח להילחם. היצר רע בעולם הזה יותר מדי חזק, יותר מדי קשה לי להתמודד איתו, אבל יש לנו סיוע, הכל זה בזכות המסירות נפש של יוסף הצדיק, והצדיקים שהם בבחינת היסוד.